הגענו ללב הנושא של מעיין, מוות ואבל. אם תמות מחר, אני צריך לדפוק עכשיו על עץ, לא? זה אמור להיות כזה, אין לי פה כלום. אוי ואבוי לנו, דפוק על רגע, הנה, השולחן יש לי הזה. פה סוג של... אם תמות מחר, מה הכי תתחרט? או על מה הכי תתחרט? התשובה שלי די פשוטה ואינסטינקטיבית, אני חושב שעל חוסר מיצוי של פוטנציאל. וואו, זה מפתיע. כן? כן? למה? כאילו... אני חושב שהאדם שלא ממצא יכולת שכבר התחילה, אבל היא לא הגיעה למיצוי מסוים, מפספס חלק, נתח מאוד משמעותי מהחיים שלו. נגיד ולא התחלת בכלל את המיצוי ואת החיפוש של הפוטנציאל, אני אומר, אוקיי, לא ראית, לא ידעת, פחות כואב. פחות כואב. אבל אם אתה בתוך זה, וכל מיני שינויים התרחשו בתוך הלופ הזה של הפוטנציאל, ומשהו התפספס לך להגיע למיצוי הזה, זה כמו אהבה נכזבת, כן? אתה מכיר מישהי, אתה כבר מכיר אותה, אתה יודע מי זאת, אתה יודע איפה היא עובדת, גרה, לא משנה מה, ומשהו בתוך החברה, משהו בתוך הדינמיקה התפספס, והאהבה הזאת התפספסה. הפספוס הוא ענק, אז אני חושב שחוסר פוטנציאל, הוא פספוס ענק. אני הייתי מתחרט על זה לדעתי, כמובן על דברים גם אחרים, זאת אומרת, הייתי מוסיף גם היכולת שלי לא להיות אותנטי עד הסוף כאבא, גם על זה הייתי מתחרט אם הייתי מגיע לגיל מסוים והייתי אומר, למה לא הייתי יותר אמיתי עם הילדים שלי? כאילו, למה לא הבאתי עוד שכבות של אבהות לתוך ההורות? למה הראיתי רק צד מסוים? וואו. למה לא עבדתי על עוד צדדים? אני עדיין, אבל בדבר הקודם אוקיי, שאתה סליחה. אמרת, לא, אני רוצה לשאול אותך על שני הדברים. אחד זה, בוא נתחיל ממה שעכשיו דיברת. מה אתה, איזה עוד צדדים אתה מרגיש אם מתאים לך לדבר על זה, כן? לא, מצוין, תשמעי, זה כמו קובייה, כן? אני זורק קובייה, ויש לה כל מיני צדדים, וכל צד יכול להגיד משהו מסוים, צבע, מספר וכו'. וזה גם יכול להשפיע על המשחק. נגיד איזה משחק, קוביית משחק, זה משפיע על המהלכים של המשחק. סולמות ונחשים, אז אם ייפול לך על משהו מסוים, אתה יורד, ואתה כאילו בפיגור במשחק, אתה צריך לטפס חזרה. אז אני מרגיש שאם באבהות שלי, אם אתה מביא צד אחד שהוא הצד היחיד, לא, אתה אף פעם לא מביא צד אחד בלבד, אבל אם אתה מביא צד אחד שהוא סופר דומיננטי, והוא לא מצליח להביא עוד צדדים בגלל הדומיננטיות הזאת, אתה מסרס צד מאוד חשוב בתוך ההתפתחות של הילדים שלך, או הם מפספסים, כן. הם מפספסים את היכולת להתפתח ולגדול ולצמוח וללמוד, ולא הייתי רוצה שזה יקרה. רק בגלל שאני לא הצלחתי להביא עוד צדדים. את מבינה מה אני אומר? אני מבינה לגמרי. אתה יכול לתת איזה מילה או דימוי לצדדים הנוספים האלה כן, זה יכול להיות נגיד נוקשות יתר, כן, הכל חייב להיות מדויק, הכל צריך להיות בזמן, הכל צריך להיות by the book. אבל אני שואלת אצלך. לא, דווקא אצלי זה לא בהכרח, התכונה הספציפית הזו דווקא לא בהכרח, אבל כן, משהו אצלי בכל זאת שקורה. ואני שאלתי אותך. נכון. ניסיתי לברוח בעדינות לא את מעיין. 7 אנשים שעומדים בו. תראי, מי שמכיר אותי יודע שאני פרו עצמאות, ומאוד בעד עצמאות, ותעשו לבד, ותיצרו לבד, ולכו תביאו לבד, וכאלה. ולפעמים יכול להיות שאני מגזים בזה גם. יכול להיות. יכול להיות שהאובר רצון לעצמאות, כי אני יודע איך העולם מתנהל, כי אני יודע איזה סוגי ילדים יש היום, ההורות שעוטפת יותר מדי, ואני יודע מה יכול לקרות לילד שלא עצמאי, בגלל שאני גם עובד עם ילדים, אני רואה את כל הפרצופים של הדבר הזה. אז אני חושב שאולי אני מביא בצורה מאוד בולטת, ולעיתים אולי בולטת מדי, את הרצון שלי שהילדים שלי יהיו עצמאיים, על חשבון הרגשות שלהם לפעמים. זאת אומרת, אני יכול לראות תסכול, בכי, מרמור, אכזבה, ולהתעלם מזה, כי אני רוצה the job needs to be done.
שרוך שרוכים, לא מעניין אותי שאתה בוכה, כאילו, קשור שרוכים. תתלבש, לא מעניין אותי שכרגע משהו מציק לך. כן. סיים את המשימה. כי זה מה שהעולם דורש. אתה יכול להשתנות, אבל make the job done. זה מאוד חשוב שהם יהיו, לי, מאוד חשוב שהם יהיו ביצועיסטים. כן. ולא משנה במה, דרך אגב. זה דווקא אני לא... ואז אני לא מביא עוד צדדים. ואם הייתה לך אפשרות להביא איזשהו צד נוסף, שאני לא יודעת איך קוראים לו, אבל הוא מביא משהו אחר, מה אתה מרגיש שזה היה נותן לך, לא להם? התכונה הזאת שהתפספסה לי בילדות, הגמישות הרגשית. וואו. כן, הנה זה... יש פה איזה פסיכולוגיה כנראה מאחורי הדברים. למה אתה מתכוון בגמישות רגשית? לפעמים צריך להיות אמפתי וזהו. כן. נקודה. לא אמפתי וקשוח, לא כן. אמפתי ודורש, אלא אמפתי, נקודה. כן. לחמול, להבין שנייה את הרגש, להיות שנייה במומנט של הרגש, ולא לערב בזה שום דבר. לפעמים אני כן, אבל אז אני אומר, טוב, יאללה, כן. בוא נתקדם. כמו איזה מאמן כזה שאומר לקבוצה שלו, בוא נתארגן ויאללה, משחק חדש. אני כזה זה הרצון שלי באמת שהילדים שלי יהיו חסונים וחסינים מנטלית, ואני עושה את זה בצורה שאני מאמין, שאני בדרך אגב באמת חושב שהיא טובה, אבל היא לא טובה תמיד. כן. והיא לא טובה לכל המצבים. אז הייתי רוצה להיות יותר זיקית, שמצליחה להביא עוד דברים, ולחיות איתה בשלום. עכשיו אני חומל. כן. סבבה, אני ממש בסדר עם זה. עכשיו אני רק מחבק, שתוק. אל תגיד כלום, אל תתנהג בצורה מסוימת, אל תדרוש כלום, פשוט תחבק ותן לבכי לצאת, תן לזה, כאילו. יפה. זה מתחבר גם למה שדיברנו קודם על המפגש של ערד של היום נכון, עם הילד. נכון. תראי, אני חושב שזה מתפצל לשתיים. חלק מהסיבות שאני דורש את זה מהילדים שלי זה כי זה באמת אג'נדה חינוכית מבחינתי ואני מאמין בה, אני באמת מאמין בה, זה מי שאני. החלק השני זה כנראה שאני הייתי זקוק להרבה מרפקים ועצמאות במידה כזו או אחרת בחיים, ולכן אני משליך את זה גם הלאה לילדים שלי. מה קודם אני לא יודע, על איזה משקל יש יותר, או על איזה סיפור בתוך הסיפור שלי יש יותר משקל, קשה לי עדיין, לא עשיתי רפלקציה כזאת עם עצמי. וזה מעניין, כי אני חושבת על זה שהרבה פעמים אנחנו כהורים, אנחנו נורא רוצים לתת לילדים שלנו את הכי טוב, ואנחנו נראה לי גם באופן טבעי רוצים לנקות את הבעיות שלנו מהשטח, כדי לא, כמו שאמרת, לא להשליך את זה עליהם, לא לזרוק את זה עליהם, אבל מצד שני אני חושבת שהם חלק מהתיקון. נכון. זאת אומרת, אנחנו לא אמורים להיות מושלמים ולהביא להם את הכל כזה, הנה קחו, אני טיפלתי בכל הבעיות שלי ועכשיו הנה בואי חמודה. הם פשוט חלק מהתיקון, גם כי הם מראים לנו את הדברים שהם כאלה יותר רואו לפני שמשהו עיצב אותם. הם פשוט פרטנרים, אני ממש תופסת את זה כפרטנרים, באמת. שותפות. כן, כן, כשותפים לתהליך שינוי. מעניין. כן. אני חושבת על זה הרבה. מאוד מעניין מה שאתה אמרת, על השותפות בתוך המסע. כן, כי אני נורא יכולה להבין את המקום שאנחנו רוצים להגן עליהם מהשיט שלנו. כן. יש את הכאבי ילדות שלי, וזה גורם לי להתנהג בכל מיני דרכים, ולראות את העולם בדרכים מסוימות. ואני מצד אחד רוצה להזיז את זה הצידה, כדי לא להפריע לה להיות מי שהיא, אבל מצד שני, זה דיאלוג, נכון. היא פה גם בשביל לעזור לי, אני מאמינה ככה. זאת אומרת, אני לא יודעת אם היא באה לעולם בשביל, כאילו, אני לא מניחה שהיא באה לעולם בשביל לעזור לי, אבל יש איזושהי שותפות שהיא מביאה משהו, אני מביאה משהו, ואנחנו משפיעות אחת על השנייה. גדול. אז אני רואה הרבה פעמים את זה על נוגה, שהיא אומרת לי כל מיני דברים דווקא באמת במקומות שנכנסתי לאיזה אוטומט כזה, של דברים צריכים להיות בדרך מסוימת, ואז היא אומרת את הדבר שלה, ומשהו כזה זז אצלי. ולפעמים אני כזה מרגישה אשמה על זה, כי למה לא יכולתי להיות יותר נקייה ויותר כזה בסדר,
אבל אז אני חושבת על זה שמי אמר שזה היה יותר טוב? מי אמר שזה עדיף? כאילו, מי כן. אמר שלא להיות עם כאילו, עם השריטות שלנו זה עדיף. כן, לא סתם ציינתי בהתחלה, וכזה פתחנו דיון סביב הדברים הגדולים והקשים להסבר, כן? דיברנו על תנועה כן. והורות ומוות, אז באמת הורות, באמת זה מקום עם הרבה קליפות, שכבות, ולא תמיד אנחנו יודעים לעשות את הדבר הנכון, בזמן הנכון, וליצור לזה את הסינרגיה, אבל אני מאוד אוהב, ואני חושב שאנשים צריכים לקחת את זה, את הנושא של השותפות, כי יש הרבה שיח סביב המקום של הילד בתוך העולם ובתוך המשפחה, האם הוא צריך להיות המרכז, האם הוא גדל כפקטור שהוא המרכז, ואנחנו בעצם חיים סביבו או סביבם, כן. מתפתחים סביבם, או כן. הם מתפתחים איתנו. כן. כן, זה לא אותו דבר, ואת פה אומרת, ככה אני קלטתי לפחות, זה לא שהיא במרכז ואני ניזונה מההתפתחות שלה, או שאני המרכז ולפי מה שאני מתפתחת ואיך שאני רוצה לעשות את הדברים, היא מתעצבת כן. כילדה, אנחנו ניזונות כן. אחת מהשנייה, ויש פה איזו התפתחות ביולוגית טבעית כזאת שקורית, ומאוד מעניין בעיניי. כן. מעולה.